הגענו למסעדת אזורה, בואו נלך לטעום את הקובה שלהם. רוצה להזמין קובה מטפוניה, חמוסטה וסלט. קודם כל ניתם את המרק של החמוסטה. חמצמץ טוב, טעם של שום, כמו שצריך. עלי מנגולד וקישו. טעים, אבל אני עדיין מחפש דלעת לבנה, מה שנקרא קרה. בואו ניתם את הקובה. ביס. הקובה טוב. היחס של הבשר והבצק, לטובת הבצק, מה שאנחנו פחות אוהבים, אבל הטעמים נכונים. מרק קובה כתום, מה שיש אצל כל קורדי ביום שישי בבית, בואו ניתם. חמוץ, טוב, בואו ניתם את הבקל, מה שנקרא עלי מנגולד, סלק ירוק. טעים מאוד, טרי. ולקובה, שנראה לי שזה לא מטפוניה, זה סיסקה רגילה, לא יבחי שויה. טיפה מרק על הקובה, וביס. הקובה זה אל הקובה של הסיסקה, קובה טוב כמו שאמרתי, פשוט עם הרבה בצק לעומת בשר. במרק הכתום נהוג להגיש קובה עגולים ממולאים בחשויה ולא בסיסקה. מרק סלק אדום, צבע מעולה כמו של יין, ככה זה צריך להיראות, בואו ניתם. מרק מתקתק כמו שצריך, ככה סלק אדום צריך להיות. בואו ניתם את הסלק. הייתי מתגן את הסלק טיפה עם הבצל לפני שהייתי מכין את המרק, אבל בסדר. ובואו ניתם את הקובה, לי הוא נראה זהה בדיוק לשתי המרקים הקודמים. קצת מרק על הקובה. ביס. סך הכל טעים, קצת מבאס שהקובה זהה לכל המרקים, המרק מעולה. לסיכום אצל אזורה, המרקים הם הכוכבים. כל המרקים הכי קרובים למסורת, כל אחד והטעמים הנכונים שהוא צריך להיות בהם. לצערי, ואני מתבאס על זה, הקובה הוא אותו קובה, כולם על סיסקה פתוחה. הבצק שולט פה לעומת הבשר, הייתי שמח לקבל הרבה יותר בשר בקובה, סך הכל בסדר. באזורה אנחנו לא נדרג מקום ראשון, שני ושלישי של הקובה, כי הקובה הוא באמת אותו קובה. המרקים שונים וכל אחד אוהב משהו אחר, אז לבחירתכם. ציון 3.5 במדד הקוטלה, בואו נלך למסעדה הבאה.